אהלן, כאן עמית גרוסמן מארץ הפיורדים, מוציאים טיולים לנורווגיה, כחלק מקבוצת גלמונד מסעות גיאוגרפיים שמוציאים טיולים גם לניו זילנד, אלסקה ומערב קנדה. בסרטון הזה אתם תשמעו את עופר גלמונד, זה סרטון שמיועד ללקוחות שלנו, וזה מסביר על התנהלות טכנית במהלך הטיול, איך כל התיק טיול עובד, הוואוצ'רים, התמיכה, הרבה עניינים טכניים שצריך לעבור עליהם. אז יאללה, ניכנס לזה. קודם כל, מה המטרה של תיק הטיול? אז אני אתחיל ממה תיק הטיול לא מיועד לתת. הוא לא נותן בדרך כלל יותר מדי סקירות היסטוריות, ביולוגיות, גיאוגרפיות ודברים כאלה. אם מישהו מעוניין בזה, כדאי להביא איזשהו מדריך טיולים בנוסף. מה שהוא כן נותן, התיק טיול, נותן את זה יפה מאוד, זה הרבה מאוד מידע מאיתנו לגבי הדברים שאנחנו חושבים שכדאי לעשות במהלך היום. כל מיני המלצות על נקודות תצפית, על מסלולי הליכה, על מסעדות, כל הדברים האלה. ובנוסף לזה הוא ייתן גם הרבה מידע פרקטי, למשל אם אתם הוזמן לכם סיור מסוים, אז באיזה שעה להגיע, לאיפה להגיע, מה להביא וכן הלאה. מבחינת המבנה של התיק, אז אתם יכולים לראות שכל יום מתחיל בתאריך כמובן, ואז אחרי זה יש בראשי פרקים איזושהי סקירה זריזה שמראה מה עושים באותו יום בכמה נקודות, ואז אחרי זה איזשהו תיאור כרונולוגי של אותו יום. טיפ מאוד מאוד חשוב, יש הרבה המלצות בתיק טיול, אל תנסו לעשות הכל, זה לא רעיון טוב, אם תנסו אתם תהיו עייפים. אנחנו לא יכולים לבחור בשבילכם בדיוק לכל יום מה כדאי לעשות, בגלל שההמלצות מאוד משתנות בהתאם למזג אוויר, בהתאם למצב רוח שלכם, מצב הברכיים שלכם, מצב הגב שלכם וכן הלאה. אנחנו לא יכולים לבחור את זה מראש, בגלל זה יש הרבה המלצות בתיק טיול, אבל אל תעשו את הטעות ותנסו לעשות הכל. פשוט תבחרו מה שנראה לכם מתאים. בסוף כל יום אתם יכולים לראות שיש לכם איזשהו קטע שמוקדש למקום שבו אתם ישנים, גם קצת פרטים טכניים וגם פירוט לגבי ה-facilities, מה יש ומה אין, מבחינת ארוחת בוקר, חנייה, וי-פיי וכביסה. ואחרי זה אתם תראו יש טבלה שנותנת פירוט של ההזמנות שנעשו עבורכם באותו יום. במקרה הזה למשל זה חברת השכרת רכב, אתם יכולים לראות את הפרטים הטכניים של החברה ומה בדיוק הוזמן, ואז למטה יש גם מה שנקרא confirmation code, הקוד אישור. השיטה, לא משנה אם אתם הולכים לחברת השכרת רכב, חברת טיולים או מלון כלשהו, השיטה היא כמעט תמיד אותו דבר, אתם נכנסים, אומרים את השם המשפחה שלכם, ובזה אמור להיסגר הסיפור. כמעט תמיד יהיה להם את השם שלכם שמור במערכת ולא תהיה בעיה. אם במקרה לא מוצאים את השם שלכם מאיזושהי סיבה, לא יודע, יכול להיות שרשמו את זה בטעות על השם של מי שעשה את ההזמנה אצלנו, או שרשמו את השם שלכם עם שגיאת כתיב או משהו, אז המספר אישור הוא בעצם נותן לכם את הרשת ביטחון הנוספת הזאת כדי למצוא את ההזמנה ביותר קלות. בחלק קטן מהמקרים יהיו שוברים, בדרך כלל הספקים לא דורשים את זה, אנחנו בדרך כלל עובדים ישירות מול הספקים ואז הם לא מפיקים ואוצ'רים והם לא מבקשים שנגיע עם ואוצ'רים, אבל במקרים שבהם ההזמנות נעשות דרך איזושהי חברה, דרך איזושהי מערכת של צד נוסף, של צד שלישי, אז בדרך כלל יש גם ואוצ'ר רק כדי ככה להיות on the safe side, בגלל שפה אין תקשורת ישירה בינינו לבין המלון, אלא זה נעשה דרך מישהו נוסף. אז בדרך כלל כל טיול יהיו כמה כאלה בודדים, אבל רוב ההזמנות לא תצטרכו ואוצ'רים. מבחינת הנושא של תמיכה תוך כדי הטיול, אז אנחנו כמובן זמינים 24/7 לכל בעיה. אם אנחנו נגיד מחלקים את הסוג של הפניות לפניות מיידיות או לא מיידיות, אז אם זה משהו לא מיידי, נגיד יש לכם איזו שאלה על משהו שקורה בהמשך היום או יום-יומיים קדימה, משהו לא דחוף, פשוט תכתבו לנו בוואטסאפ, יש לכם את הוואטסאפ העסקי שלנו, תכתבו לנו, אנחנו נענה ברגע שנוכל. כל הצוות מחובר לוואטסאפ ואנחנו נוכל לענות ברגע שנראה את זה, בדרך כלל רואים את זה די מהר, אבל לפעמים אנחנו ישנים בלילה ואז אנחנו לא יכולים לראות את זה מיד איך שאתם כותבים. אז אם הפנייה שלכם דחופה ומיידית, ותכף נדבר על סוגים של פניות, אבל אתם תראו, חלק יכול להיות פנייה דחופה ומיידית, אז במקרה כזה הכי טוב זה להתקשר דרך הטלפון של המשרד, יהיה לכם שם שלוחת חירום שתפנה אתכם לאחד הניידים של אחד החבר'ה אצלנו, או להתקשר דרך הוואטסאפ, גם להתקשר מוואטסאפ לוואטסאפ, גם זה אמור לעבוד. מבחינת
מקרים ותגובות, אז כשיש, אני מניח, אתם תצטרכו אותנו בדרך כלל בשביל כל מיני שקשור לכל מיני ביטולים ושינויים, זה הסיבות הכי נפוצות. זה יכול להיות עיכובים של טיסות, עיכובי מזג אוויר שמונעים מכם לצאת לאיזה סיור כזה או אחר, שריפות יער מדי פעם, גם באלסקה וגם בקנדה זאת בעיה די נפוצה, וכל בעיה רנדומלית אחרת. אנחנו התקלנו בכל מיני בעיות מוזרות, כמו החל ממזח שהתקלקל ומנע מהאנשים לעלות למעבורת, ועד, לא יודע, היה לנו פעם אחת זוג שדרס מוס. לא ממליץ, אבל גם זה יכול לקרות. אז בכל מקרה, אם יש איזושהי בעיה מהסוג הזה, דברו איתנו, נעזור במה שאנחנו יכולים. עוד שתי בעיות טכניות שקורות מדי פעם. קודם כל, הנושא של חסימות של חברת אשראי, זה יותר בקשר לכרטיס אשראי שלנו. בחלק מהמלונות, בדרך כלל אנחנו משלמים את המלונות מראש, אבל בחלק מהמלונות, המלונות מחזיקים את הכרטיס שלנו, מה שנקרא on file, ומחייבים אותנו רק כשאתם מגיעים. אם זה בשיא העונה ויש הרבה מאוד חיובים בו זמנית, אז החברת אשראי לפעמים נבהלת ומרימה דגל, ואז יכול להיות מצב שהחיוב לא עובר. אז אם זה קורה, פשוט תרימו לנו טלפון, נסדר את זה טיק טק, זה לא בעיה. והדבר הנוסף זה שבמקומות, בעיקר במלונות הגדולים, הם יבקשו ממכם את הכרטיס אשראי שלכם לצורך מה שנקרא incidentals, שזה חיובים נוספים על החדר. זאת אומרת, יכול להיות מיני בר או, לא יודע, שיחות long distance אם עדיין יש דבר כזה, אבל כל מיני חיובים נוספים על החדר, מעבר לעלות הלינה. אז פעם בכמה זמן אנחנו נתקלים במצב שבו עובד של המלון לוקח את המספר של הכרטיס אשראי של הלקוחות ולא שם לב ומחייב את העלות של הלינה על הכרטיס אשראי. אז מה שצריך לעשות זה שני דברים. אחד, כשאתם נותנים את הכרטיס אשראי שלכם, אז כדאי מאוד להדגיש שזה רק לאינצידנטלס, שזה לא מיועד לתשלום של העלות של הלינה, שזה לא אמור לרדת מהכרטיס שלכם. ובלי קשר, כמו תמיד, שווה לפתוח עין על הכרטיס שלכם. אם אתם רואים שהיה איזה חיוב בסכום מוזר מאחד המלונות, דברו איתנו, אנחנו ישר יכולים לסדר את זה, זה לא בעיה. בדרך כלל בעיה שקורית בעיקר בתחילת עונה כשהצוותים של המלונות לא מתורגלים, אבל שווה לפתוח עין ולמנוע מזה לקרות. זהו. תודה שצפיתם בסרטון. אנחנו ארץ הפיורדים, מוציאים טיולים לנורווגיה, כחלק מקבוצת גלמונד מסעות גיאוגרפיים. האתר שלנו travelnorway.co.il וזה המספר טלפון. אז תהנו בטיול ולהתראות.